אנחנו דובונה, אכפת לי, כל כך נפלטתי, כל דבר אכפת לי. אני רוצה להיות דובון, אכפת לי, ולעשות הרבה טובות. אני רוצה להיות כמו חמלה, פחות. באמת? באמת. להיות כמו דוב כיף, כמו הוא טוב לב, ולאהוב כמו דוב אוהב מאוד. להיות רחב לב, וגם נדיב לב, היה דובון, אכפת לי, מאושר מאוד. אנחנו דובונה, אכפת לי, כל כך נפלא להיות דובון, אכפת לי. אוהבתי כל הלב את מי שבא לי, ונעזור לכל אחד תמיד. לא רוצה להיות טבח או שוטר תנועה, לא רוצה להיות נגן בשופר תרועה, רוצה רק דובון, אכפת לי להיות. רוצה להיות דובון, אכפת לי. הגשר מכאיב לך, יוני? לא, אבל זה נורא מכוער. זה לא נכון. אני לא יפה. החברים יצחקו ממני. אף אחד לא ישחק איתי. יוני, אתה רוצה ללוות אותי הביתה? את רק מרחמת עליי בגלל שיש לי גפר על הסיניים. של דוב לפטופ. סליחה, אין דבר דוב שמח. הגעת בזמן כדי לעזור לנו לפזר שמחה. אנחנו בודקים כדי לראות מה נשמע על האדמה. מה זה? נדמה לי שזה יוני. כן, והוא נראה עצוב. אולי הוא רוצה לשפוך את ליבו בפני מישהו. הוא זקוק לקצת שמחה. מה שחסר ליוני זה חום ואהבה. אפשר להתנדנד, יוני? כן, מצדי זה בסדר. יוני בעצם לא זקוק לנו. יש לו הרבה חברים שאוהבים אותו. הברזלים בסיניים עושים לי פרצוף מצחיק, נכון, פרד? אני אפילו לא הבחנתי בהם. אני יודע שאני נראה נורא. אולי... ידעתי. היי! נכון מאוד! אתה נראה נורא! שלום, יוני. נתראה אחר כך. יוני בכל זאת זקוק לעזרת חברים טובים. נכון, דוב לב טוב. אני מתנדב לשמח את ליבו.
טוב, יוני, בוא נשחק בכדור. אתה סתם מרחם עליי, זה הכל. בעצם אתה לא רוצה לשחק. אני כן רוצה, יוני. אנחנו דובי אכפת לי ואכפת לנו מה קורה לך. אני דוב שמח ואני אשמח אותך. ולי קוראים דוב כיף, יוני. ולא יזיק לך לקייף יחד איתי. אני לא זקוק לעזרה מכם, אז בבקשה, לכו. שלום, יוני. או, שלום. מדוע אתה מסתיר את הפה? להרבה ילדים יש גשר. זה בכלל לא מפריע לי. אבל לי זה מפריע. כאב לך כשהרכיבו את הגשר? לא, אבל זה נראה מכוער נורא. עכשיו הפסקת האוכל, דוב כיף, ויוני בוודאי אוכל. ניכנס ונראה. זה כואב כשאתה אוכל? רק אצלנו עצים בעיניים. אל תסתכלי בי כך, אני יודע שזה נראה מצחיק. לא התכוונתי שתרגיש לא נוח בגללי. אני לא יכול ללעוס. יוני, מה קרה? זה מסטיק! גומי לעיסה דביק! איזה ילד גואלי! הוא ידע שיש לי גשר! הוא עשה את זה בכוונה! מוטב שנלך אחריו ומיד! היי, דוב שמח! מצאת את יוני? מצאנו אותו! ואחר כך איבדנו אותו. דוב לב טוב ואני חשבתי שהוא חזר הביתה. אבל הוא לא היה שם. הלכנו נמצא אותו, נכון דוב כיף? אני מקווה, הוא בקרוב. יוני באמת זקוק לחבר. אני יודעת איפה הוא. מי זה היה? אני, שמי מירי. איפה יוני, מירי? בגן העיר, הוא ברח. אוי לא, הם בוודאי מחפשים אותי. הנה הגן, שם למטה. יוני! יוני! אתה מתחבא בארגז החול, יוני? יוני! יוני! שומע משהו. אצילו! עזרו לי! האם זה יוני? לא, זה ילד אחר. הוא זקוק לעזרה. עזור לי! מה פתאום? קודם לאגת לי. בבקשה, נפלתי. נקעתי את הרגל. אל תדאג, אנחנו נעזור לך. לא, אל תעזרו לו. הוא ילד רע. הוא לאג לי בגלל הגשר על הסיניים. כרגע זה לא משנה, יוני. אנחנו עוזרים לכל אחד, לכל מי שנקלע למצוקה, גם אם הוא רע לב. הוציאו אותי מכאן. מה קרה לך, יוני? לאן נעלמת? תודה רבה שעזרתם לי. זה בסדר, טומי. חשוב שכל אחד יעזור לזולתו. אכפת לנו מאוד, טומי. איפה יוני? לא יודע, אבל ברור לי שהוא זקוק לנו עכשיו. טומי? כן, אני אעזור לכם למצוא את יוני. יופי, אז קדימה. שם למטה. נדמה לי ש...
באנו לעודד אותך, יוני, ולהחזיר אותך לבית הספר. אני לא רוצה לחזור לבית הספר. הם יצחקו ממני. לא החברים האמיתיים. או לא! זהירות! תודה, טומי. הצלת את חיינו. הסכנה עוד לא חלפה. בואו נברח מכאן. אני מצטער שלעגתי לך קודם, יוני. ואני מצטער שלא באתי לעזרתך כשנפלת. אז עכשיו נפתח דף חדש. חברים? חברים. אז דחפתי אותם כדי שהסלעים לא יפגעו בהם, והצלתי אותם. שמע, זה סיפור לא נורמלי. זה לא סיפור, זה נכון. ואני מאשר שזה נכון. זהו דוב, לב טוב. והגסר בכלל לא מפריע. כפי יש לך חברים טובים ומסורים. חברים כמוני. חבר אמיתי נרכש ביושר, שיש הרבה זה טוב יותר. אין דבר נפלא כמו חיוך של אושר, אשר מופיע על פניו של כל חבר. אם רק תאהב מאוד, תדאג מאוד, יהיה לך אכפת מאוד, ותעזור מאוד מכל הלב. תראה שבוקר, ערב וכל זמן יתווסף לך חבר אוהב. מכל חבר אפשר ללמוד עוד, והוא עוזר גם לעבוד. חבר מסור, יזכור שיש גם ימים שאוהבים דווקא להיות לבד. אם רק תאהב מאוד, תדאג מאוד, יהיה לך אכפת מאוד, ותעזור מאוד מכל הלב. תראה שבוקר, ערב וכל זמן יש חבר אוהב ונאמן.